אוקיי, אז יש איזה פרה קדושה שאני לא מצליח לשחוט אותה. אוקיי, אבל היא לא האמת, כי יש לה הפך. זה האמונה... אם אתה יודע שהיא לא האמת, אתה שחטת אותה. כן, אבל אני לא מצליח להבין מה גורם לי להאמין בה. זאת אומרת, אני אסביר מה היה האמונה. אם אתה אומר... אז אם אתה אומר, אני לא מצליח להבין מה גורם לי להאמין בה, פירושו שאתה לא בטוח שהיא אמונה. נכון. אז את אומרת שגם לחשוב שהיא אמונה, גם זה עצמו פרה קדושה. גם להיות בטוח שהיא לא נכונה, גם זה עצמו אמונה. אוקיי. תבין. אוקיי. אז מה שהאמונה... לא, כי אתה כבר מניח הנחות, אתה אומר, אני יודע שזה פרה קדושה, אני יודע שזה רק אמונה, אני כאילו כבר בטוח בזה, עכשיו אתה תסביר לי למה, ואין לי מושג אבל למה. זה עצמו אמונה, רק ככה מדבר בן אדם מאמין. תגיד, יש לי מחשבה, אני לא יודע אם זה אמונה או לא אמונה, בוא נדבר על זה. יש לי מחשבה, אני לא יודע אם זה אמונה או לא. המחשבה אומרת ככה, כשאתה רואה משהו אחיד, אוקיי, כשאתה רואה שהכל אחד, משהו אחיד, אז אתה לא יכול להבחין בו, כי אין לו הפך. נכון. נניח. בסדר. אם אתה רואה משהו, זה כבר לא אחיד. נניח, גם נניח, לא משנה, בוא נתקדם. בסדר, אבל השאלה היא, ממה זה נובע, ואיך אני חוקר את זה? איך אני מבין את זה? איך אני מבין מה גורם לשכל שלי להניח את זה? שרק אפשר להבין, לראות משהו נכסי. קודם כל, הוא אמר לך משהו נכון. אם יש משהו, בוא נניח שיש רק צבע אחד בכל העולם. כן. עכשיו, בוא נניח לא רק צבע אחד, בוא נניח שיש רק דבר אחד. ואתה עומד, בוא ניתן דוגמה, אתה עכשיו מחברים אותך לטיל, שולחים אותך לחלל החיצון. אוקיי. בחלל החיצון מה יש? ריק, כל שחור, ספייס שחור. כן. עכשיו, אם אתה מסתכל ימין השמאלה, אתה יכול להבחין במשהו? לא. יפה. האם אתה באחדות? גם לא. גם לא. למה לא? כי אתה מבחין בינך לבין הדבר. זה אני, זה לא אני. זה אני, זה לא אני. אוקיי. סתם, זאת אומרת זה עדיין לא אחד. אני זה... וזה, הבנת את זה? זאת אומרת, אני רואה דבר אחד, זה שניים. בסדר. עכשיו מה שניים. עכשיו? שניים, לפחות שניים. אז חשבתי על משהו ש... איך יכול להיות שאני... עכשיו, אם יש רק דבר אחד, אז אין מי שיבחין. הבנתי. אם יש רק דבר אחד, לא אם אני רואה רק דבר אחד, כי זה כבר כמה. בסדר. אז אם יש, אוקיי. אז חשבתי איך יכול להיות שהנפרדות הופיעה מהאחדות, אז זאת אומרת, יש צופה שהוא ממלא, תופס את כל המרחב, אלוהים, אוקיי? ואותו אלוהים... אל תגדיר אותו כצופה, תגיד יש איקס. יש איקס. כי צופה כבר התחלת להגדיר, אתה מבין אותי? אוקיי, יש איקס שממלא את כל המרחב. הוא לא ממלא. הוא בכל מקום. הוא המרחב. הוא המרחב. לא, אין עד מלבדו. יש איקס שאין עוד מלבדו. אם אתה מתחיל להגדיר אותו בהגדרות, אז יש אותו, יש מרחב, הוא ממלא את המרחב, יש חוץ מהמרחב, אולי יש מעבר למרחב, אולי יש זמן ונוסף למרחב. יש איקס שווה הכל. כן, יש איקס שווה הכל. זהו, אז הכל שווה, יש הכל, כאחד. כן. אוקיי, עכשיו מה? ועכשיו האיקס הזה, שהוא הכל, הוא לא מבחין בעצמו בגלל שהוא רואה רק דבר אחד. הוא לא רואה רק דבר אחד, אין מי שאף אחד לא רואה שום דבר. יש איקס וזהו. אין מי שאירה? אין מי רואה, מה רואה, איך רואה, למה, אין כלום. אוקיי, אז איך בדיוק הנפרדות הופיעה מהאחדות? עכשיו אתה שואל איך, מה זאת אומרת איך? הופיע, אוי, איזה בין יש? אז איך הופיע? פתאום הופיע. בין איזה? הופיע. כן, אבל איך האחדות יכולה ליצור משהו שהוא הפוך ממנה? למה הפוך ממנה? כי זה שתי תפיסות שונות, אחדות ונפרדות. שתי תפיסות שונות. למה שונות? רגע, אם אני לוקח שולחן, אני רק רוצה שנחדד את השאלה. אוקיי. אם אני לוקח שולחן, אני הופך אותו לכיסא. כן. איך זה יכול להיות? כיסא זה שולחן? לא. אז איך מכיסא אני יכול לעשות שולחן או משולחן כיסא? אני לא יודע. אתה לא דרך לוקחים שולחן ולוקחים, מפרקים, ועושים צורה אחרת בנייה. אז למה אתה לא שואל על זה? זה גם את השאלה. גם את השאלה. בסדר, אז אוקיי. לא, זה רק פורשים או בנייה, נפרדות. אוקיי. בוא אני אקדם אותך, תקשיב. אוקיי.
העניין פה זה יותר מהותי. יותר מהותי. זה לא איך נהיה. זו שאלה הרבה יותר רצינית. נסביר אותה עוד פעם. השאלה היא שמצד השכל שלנו לא יכול להיות שנהיה. זה לא איך נהיה. מצד השכל שלנו, תקשיב, אני מצמצם, שאני אומר, מצד השכל זה כבר צמצום. מצד השכל שלנו לא יכול להיות שנוצר יש מאין. ואף על פי כן, מצד השכל שלנו, אנחנו מבינים שנוצר יש מאין. בסדר? עכשיו תקשיב. למה מצד השכל שלנו לא יכול להיות שנוצר יש מאין? למה לא יכול להיות? לא, אני אסביר למה. אסביר למה. כי השכל שלנו יש לו לימיט. לימיט, השכל מסוגל להבין הכל, חוץ מלהבין דבר מהיפוכו בבת אחת. עכשיו, יכול מה שאתה רוצה, אתה יכול לדמיין רכב מרחף באוויר, אתה יכול לדמיין פיל עם 30 ראשים, אתה אבל לא יכול לדמיין יש ואין בו זמנית, או שזה יש, אתה לא יכול כאילו זה רק יש ורק אין, אין אפשרות, זה היפוך. אבל הוא חושב שהוא יכול, בהפסקה הוא יסביר לך איך. יש מאין, אבל זה לא היפוך אחד של השני. אני מדבר על נושא אחר. המוח לא יכול באותו שנייה לחשוב על יש ואין. לא אמרתי יש מאין. המוח לא יכול לחשוב יש ואין בו זמנית. עכשיו, בגלל שהמוח לא יכול לחשוב יש ואין בו זמנית, ממילא, זה מביא את השאלה, עכשיו, אז יש מאין, לא יכול, אז יש לא שווה אין. זה ההגדרה הבסיסית. בהנחה שאנחנו מסכימים שיש לא שווה אין, אז גם לא יכול להיות שמיש, שמאין יהיה יש. בהנחה שאנחנו מוכנים לקבל את האמונה שאומרת, את האמונה שאומרת שיש לא שווה אין, בשום פנים ואופן, אז לא יכול להיות שנוצר יש מאין. למה? כי ההגדרה של אין זה שלא יכול להיווצר ממנו משהו. כי אם יכול להיווצר ממנו משהו, זה כבר לא אין לגמרי. אז הוא כבר לא אין לגמרי. כאילו אין זה אין. כשאנחנו אומרים אחד, אחד שווה אין. נגיד שאומרים, האמת היא אחת. אז אני בקבוצה כתבתי, הרבה אנשים מדברים על האמת. אבל האמת, זה בכלל לא קשור למה שהם מדברים. האמת זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. כי האמת עצמה, זה לא זאת האמת. הנה האמת. הבנתי את האמת. לא, לא, זה לא קשור בכלל האמת. זה כל שקרים. האמת עצמה, זה הזיכוך, זה כלום, זה כלום מוחלט, זה כלום כלום, כאילו זה לא הנה זה זה שם, זה כלום. עכשיו, אחד שווה אין. למה אחד שווה אין? אתה לא מבין? יפה, אז תן לי להמשיך להסביר. אחד, תקשיב, תרכז. אחד שווה אין, אחדות שווה אין. תסביר למה אחדות שווה אין? כי אחד, יש אחד יחסי ויש אחד מוחלט. מה הדוגמה? זאת יד אחת. כמה ידיים? אחד. אבל יש עוד יד, יש שתי ידיים, שלוש ידיים, ארבע ידיים. אבל האחד הראשון הוא אחד ששום דבר לא דומה לו בשום דבר. שום דבר לא דומה לו בשום דבר. למה שום דבר לא דומה לו בשום דבר? כי אם משהו דומה לו במשהו, אז יש בסיס לשניהם. אם הוא דומה למשהו במשהו, זה אומר שהם לא הראשון, זה אומר שהוא לא הראשון. זאת אומרת שיש עוד משהו לפניהם. אז הראשון צריך להיות מחוץ לכל הדברים. אז הוא בעצם לא קיים. כי אם הוא מחוץ לכל הדברים, אז הוא לא קיים. ולכן הראשון הראשון הוא כל כך אחד, שהוא לא דומה לשום דבר בשום דבר. הוא לא, אפילו עד כדי כך, שאם תגיד שהוא ישנו, אז הוא דומה למשהו. אז מה שאנחנו יכולים להגיד לו, הכי הרבה זה שהוא איננו. אבל זה אחד הראשון הוא כלום כלום. אז בהגדרה שלו, מצד השכל שלנו, שאנחנו מגדירים שיש לא שווה להם, מצד השכל, כי זה השכל, כי אם יש שווה להם, אז אין אני. כשאני אומר זה אני, זה לא אני, יש אין. יש אני, אין אני. אין אני, יש אני. אוקיי? יש אין. אז מצד התפיסה של אני ולא אני, התפיסה של אני ולא אני מושתתת על יש ואין זה שני דברים שונים. עכשיו, אם יש ואין זה שני דברים שונים, אז איך יכול להיות שמאין, שהוא הקונטרסט של היש, נהיה יש? איך יכול להיות? הרי זה ההיפוך שלו. דבר לא יכול להוות את ההיפוך שלו.
כי עצם ההגדרה של הדבר זה שהוא לא יכול לעבוד את ההיפוך שלו. כי אם, תרכז, כי אם הדבר יכול להוות את ההיפוך שלו, אז הוא לא לגמרי, אז הוא לא היפוך מוחלט. אם אני אומר שמתוך דבר אני יכול להוציא את ההיפוך שלו, זאת אומרת שיש בו את הפוטנציאל של ההיפוך שלו. אם יש בו את הפוטנציאל של ההיפוך שלו, אז הוא לא ההיפוך המוחלט שלו. אבל גם אין אחד, אתה אומר אין X משהו, יש את ההיפוך שלו, יש משהו. נכון. נו, אז אמרנו, יש, ההיפוך שלו זה אין, זה כל מה שאמרנו. ואין אחד יותר גדול, כאילו... חכה, עזוב, זה אין אחר, זה סיפור אחר, תמתין. זה אין עוד יותר גדול. הוא מסביר שגם אין זה משהו, יש את ההיפוך, לא משנה, בוא לא ניכנס לזה. קודם כל הבנת מה הוא קורא כאן? השכל הזה שאומר, אני, לא אני. Okay. הנה זה, הנה זה. יש פה, אין פה. השכל הזה, okay. כל התשתית שלו בנויה, שהוא אומר, יש, אין, אין, יש, אין, אין, כל הזה, יש או אין, אין, יש. יש צבע, אין צבע, יש, הכל זה יש ואין, הכל זה יש ואין. איך אתה מבדיל בין היום לאתמול? לפי מה שיש היום ולפי מה שהיה אתמול. האם אם היום היה דברים בצורה ממשית כמו אתמול, היית חושב שאתה באתמול אולי? מה זה אולי בעתיד? הכל מושתת בסוף על יש ואין. עכשיו, אז הבסיס הכי בסיסי זה שיש זה לא שווה אין. זה כאילו זה חייב להיות הכי הפרדה בינינו. כי אם אין ביניהם הפרדה, זה כבר לא... זה כבר מתברדק הכל.